אותו סיפור. יאו, אני בוכה ככה. בלב את לא תדעי עוד חורף, ושוב אותו ניגון שלך. נותן לך נשיקה בעורף, אני קורא לך, קורא לך. לא מפחיד איתך אותו דבר, אני אומר לך, אומר לך, ושר. נשבע לכם כמוני מאושר, גם אם זה לא נראה לך. יש כמוני לא בדיוק אותו דבר. תודי שאני קצת יפה לך, כל כך יפה לך, וואו. נוחש לך. כמה טוב אותו וואו. דבר. ממימוריה לא לבוררה, לא בלה כמו אל אגוה. ממימוריה לא לבוררה, ממימוריה. טוב, אז המיקרופונים מחזיקים, אנחנו לא נוריד אותם, אנחנו נשאר איתם. סבבה לגמרי. אתם יכולים להוריד את המסכות לנשום. מעולה. בואו, תשבו איתי. שימו לב ששני הכיסאות לא באותו הגובה, אז אנחנו ניתן להם לשבת ואז נסדר גבעים. בואי, תשבי את קרובה אליי, בדיוק. מעולה. אחרי שתתיישבו, בואו נראה רגע, נראה לי שאלכס תרים טיפה את הכיסא שלך. כיף. יופי. סבבה. יופי, נוח לך? כן. לך נוח? קודם כל, אני ממש ממש מעריכה את זה שהגעתם לפיילוט, והלוואי וזה יצא לדרך, ושזה יקרה. אז אנחנו היום יותר בוחנים את שלב הרעיון של התוכנית. מה שלי חשוב שאתם תדעו זה שאנחנו, הכל פה זה טסטים, ואם אתם קצת, אני מתרגשת נורא כי זה כזה חדש לי שאני בשבילי. אני מתרגשת. מעולה. אז ככה חשוב לי, תתעלמי מהמצלמות, אנחנו לגמרי, רק אנחנו פה, וננסה לעשות את זה כמה שיותר שיחה ככה אינטימית בינינו, וסלונית וחברית. אף אחד לא רואה. ברור. וזהו, ותשתמשי בהתרגשות שלך. סגור. יאללה. יש לנו את המוזיקת פתיחה גם. היא עוד לא קיימת? אוקיי. זה לא בסדר, אנחנו אמרנו שזה יהיה מוכן להיום. אני אדמיין את המוזיקת פתיחה, בסדר. אוקיי, טוב. אז אנחנו היום בוחנים בעיקר את החלק של הרעיון. כל שאר הדברים יהיו בהמשך. אפשר להתחיל? ערב טוב, כמה מרגש להיות פה, להסתכל לתוך סיפורי אהבה עכשוויים, רגעים אינטימיים של אהבה מודרנית, והיום לצידי זוג שהכיר על רחבת הריקודים. שלום לאביטל זכרמן ואלכס לייזר, היא סטודנטית, הוא בעלים של סטודיו ושניהם כמובן רקדנים. נכון? איך הכרתם? בואו תכניסו אותי לגמרי. אתה. לסיפור האהבה שלכם. טוב, אז אני אתחיל עם החלק הזה. האמת היא שלפני משהו כמו שנתיים וחצי חיפשתי בת זוג להופעות, חיפשתי בת זוג מקצועית חדשה, להופיע בארץ ובחול, וככה הסתכלתי בכל מקומות, נפגשתי עם כל מיני רקדניות, ואחת מהרקדניות שבמקרה ראיתי הרחבת הריקודים הייתה אביטל, שקודם זה היה כזה שלום שלום, באותה סצנה, הרחבות דומות. וזה היה נטו מקצועי, עבודה. לגמרי. כשנפגשנו, נכנסנו לסטודיו לעבוד כמו שתי אנשי מקצוע, לבנות כוריאוגרפיה, בסופו של דבר להופיע, זו הייתה המטרה. אוקיי. את רוצה להמשיך מפה? המטרה היא... זה השלב שבדרך כלל הגרסאות מתחילות להשתנות, אבל אוקיי, אוקיי, אני זורמת איתכם. לא, דווקא פה אני נשארת על אותו קו. בינתיים אתם ביחד. בינתיים, זה ישתנה. אוקיי. לא, אבל באמת נפגשנו על הרחבה, נטו מקצועית, התחלנו לעבוד, היה לנו כזה לחץ זמן של עבודה להספיק. מה בניתם כוריאוגרפיה למה? בנינו כוריאוגרפיה להופעה. האמת היא שבאותה תקופה קיבלנו הזמנה להופיע בהודו. זו הייתה השאיפה הגדולה. כן, וכיוונו לשם. איצ'יקי דנה. לגמרי. אז הכל התחיל מקצועי לגמרי, לא חשבנו לכיוון.
זוגי בכלל, יש בינינו פער גילאים, שזה נושא בפני עצמו. אני בת 24, והוא בן 32 מבחינתי. זה נשאר ככה עד שאני אהיה בת 32, אבל... אמרנו שאני אמשיך לחגוג 39 עוד לפחות עשור. הבנתי. כן, בדיוק. אז 39, 24, והכרתנו לפני שנתיים וחצי. כן. בול. זאת אומרת, את היית בת 21. הייתי בת 22. 21 וחצי. 21 וחצי, כן. אוקיי. תהיה מורה למתמטיקה עוד מעט. לגמרי, וזה אפילו לא היה מתוכנן, אבל כשעובדים ביחד, ויותר מדי שעות ביחד, ומכירים כשזה לא להכיר, לצאת לדייט, וכמו רואה עבודה. אתם לא עובדים במשרד עורכי דין, אתם רוקדים צמוד, ומזיעים ביחד, והרבה שעות, ומרימים, ומתחקים. מה פתאום? כן. לא. לא, רק בסיפורים. אז מתי בעצם זה נחצה מהשלב שהיחסים ביניכם הם מקצועיים? לרגע הזה שפתאום, מי הראשון שקולט שיש איזה יוזיק של רגש? נראה לי שבגדול שתינו קלטנו, אבל היא קצת התכחשה לעניין. התכחשה. כן, עולה חדש. אז כבר אחרי משהו כמו חודש וחצי, הקשר נהיה יותר הדוק, היינו מדברים הרבה יותר, היינו מדברים לא רק על החזרות, היינו מדברים על החיים, הכרנו קצת יותר לעומק. ואז התחלנו להופיע. בכל מיני מועדונים בארץ, ואתה נוסע להופעה, חוזר מאוחר בלילה, הקשר נהיה יותר הדוק, יותר אינטימי. בוא נגיד שמבלים הרבה זמן ביחד בעיקר. אתה לא חושב, אתה כל הזמן חושב, טוב, איפה אני אכיר בן זוג, בוא נצא לפה גם התחום הזה של הריקודים, זה קהילה נורא נורא גדולה, זה סצנה שכולם מכירים מכולם, הטשטוש בפער גילאים הוא מטשטש נורא מהר, ובאמת, אתה, כשאתה כל כך הרבה זמן ביחד ודבוק אחד לשני, אין ברירה, אתה מכיר, אתה חווה. אין ברירה? אתה חווה. אני חושבת שזה השלב שאת מתקנת את התשובה שלך, כי יש ברירה. לא, לא, אני נשארתי, בחרתי טוב, אני חושבת. אז למה בעצם בחרת באלכס? וואו, הוא מצחיק, כיפי, קליל, עגיל, נטו מספר, כל הזמן שואלים. אני רוצה להגיד שזהו, אתם מדברים הרבה על זה שהגיל הוא לא פקטור, אבל באותה נשימה אתם אלה שמעלים הרבה את סוגיית הגיל. למה זה? כי החברה נורא שופטת, הדבר הראשון ששואלים, וואלה, לא מפריע לך? ומה עוד כמה שנים? והאם יהיה איזה משהו שיציק לך שם, והוא יהיה יותר מבוגר? מי חושב על זה? כאן ועכשיו הזוגיות היא טובה וכיף לנו וטוב לנו, אז מה זה משנה? כאילו, בסדר, נחשוב מה יהיה עוד כמה שנים כשזה יגיע. אני לא יודע, אני תפסתי פרגית צעירה. לא, אבל לגמרי, כשאנחנו מסתכלים על הגילאים, אני זאת שפחות חגיגות והוא יאללה יוצאים לבלות, אז זה נורא מתאזן, ואנחנו לגמרי מרסנים. האמת היא שגם זה מעבר לגיל, מצאנו נורא מהר שפה משותפת, תרביבים דומים, דברים שאנחנו אוהבים לעשות, כיף לנו, זמן איכות שלנו ביחד הוא בלתי נגמר. אפילו עכשיו בקורונה ועם כל מה שהולך, עדיין אנחנו מוצאים את עצמנו מבלים אחד עם השנייה. יותר מדי לפעמים, אבל... ואני לא יודע מה הייתה, אני נהנה מזה. זה חשוב. מה באביטל אתה אוהב? האמת היא, יש המון דברים. אבל בעיקר שמהר מאוד היא נתנה לי סוג של הרגשה של בית. מהר מאוד הדאגה של האכפתיות. אה, אתה מרגש אותי. ממש, גם אותי. זה. אוקיי, אז אני רגע אקח אתכם למשהו אחר. כן. אתם מדברים על אהבה ועל מערכת יחסים שהתחילה על רחבת הריקודים. ואני בטוחה שיש עוד הרבה מאוד אנשים שנמצאים במקום הזה, אבל לא יודעים איך לגשת ואיך לעשות את הצעד הראשון. אז דווקא לאותם אנשים שנמצאים על רחבות הריקודים ורוצים להתחיל עם מישהי, אולי איזה טיפ איך לעשות את זה? נראה לי כגבר עדיף לך לענות על זה. כן, האמת היא שהכי טוב, לפעמים כשאנחנו מדברים על רחבת הריקודים, ישר הראש רץ קדימה. והעצה הכי טובה שלי זה קצת לקחת הרחבה כמו החיים האמיתיים. לקחת את זה לאט לאט, זה יכול להתחיל מהזמנה לריקוד, מטיפה להכיר את הבן אדם. מטיפה שיחה קטנה במועדון שיכולה להיות כבר נורא נעימה, ולא לרוץ קדימה, ולפעמים אנחנו רקדנים, הקצב מהיר, הרלטיני, זורם בדם. אבל שנייה, לקחת את הזמן, לעשות את ההיכרות, דייט אחד, דייט שני, לראות איך הדברים מסתדרים, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר בוגר, ואולי זה מה שיקרה גם לכם. תגידו, יש לי שאלה אחרת עכשיו. אתם זוג מקצועי שהפך להיות זוג אוהב, יש גם כאלה שמצליחים להישאר בתחום המקצועי? או שהגבולות מטשטשים לרוב? תלוי מה רוקדים, סתם. תלוי מה רוקדים.
לא, אבל אני חושבת שזה נורא, אנחנו היינו במקום אחר, אנחנו שנינו לא היינו בשום מחויבות, לא היינו בזוגיות אחרת באותו זמן. בא בחשבון להחליף פרטנר לריקוד? זה כל הזמן, אבל האם מקצועי? לא יודעת אם בא לנו, אבל לפעמים זה נחמד לרקוד עם עוד אנשים שאנחנו הולכים למועדון ואנחנו רוקדים, אנחנו נהנים לרקוד עם עוד, גם כל הזמן לומדים מזה ו... לא, אבל לא. צריך להתגעגע קצת, כמה אפשר? להופיע, היית מאשרת לי עכשיו לרקוד עם מישהו אחר? אנחנו נשקול את זה. שאני לא אגיד מי יהיה מתועד, אחר כך הלך עליי. טוב, דיברנו הרבה על הריקודים, אני מתה לראות אתכם עושים איזה נאמבר, ואז תתחממו קצת ונחזור, נמשיך לדבר? אנחנו נשמח. כיף. ושוב אותו סיפור שבר, בלב את לא תדעי עוד חורף, ושוב אותו ניגון שלך נותן לך נשיקה בעורף, אני קורא לך, קורא לך, לא מפחיד איתך אותו דבר, אני אומר לך, אומר לך, ושר נשבע לכם כמוני מאושר, גם אם זה לא נראה לך, יש כמוני לא בדיוק אותו דבר, תודי שאני קצת יפה לך, כל כך יפה לך, לוחש לך, כמה טוב אותו דבר. ממורה אתם פשוט מדהימים, את עוצרת נשימה, אני התרגשתי בטירוף השילוב של כל הדברים האלה, ואני חייבת רגע להיות על תקן הפולניה המעצבנת, אם זה כל כך טוב, וזה עובד גם ברחבת הריקודים, וגם בבית, וגם... למה אתה מחכה בעצם, אם יורשה לי להתפרץ ככה? מה, ממה את אומרת? יפה פה? לא. אני חושב שכן. לא נכון. אני פה מתרגש, ואני פה להגיד שאני אוהב אותך. אני פה עם הגוף שלי, עם הנפש שלי, עם הלב שלי. רוצה להגיד שאני רוצה שנבנה בית ביחד, משפחה, ונהיה ביחד. נשואים. את נעשי לי. ברור. תזמינו אותי לחתונה. תזמין. בסדר? ותתחתנו אחריה. יואו, תאמת. תאמת. יואו, תראי. אימא לאלק. תאמת. יואו, את רואה את זה. ברור. תראי, אימא משפטי. חיים שלי, המדוגים לא יותר. איזה מושלם.